אני לא מאמין לכל הזבל הזה שמוכרים לי בטלוויזיה, אז אני הלכתי לבדוק בעצמי לבד. לכבוד סוף השבוע הקרוב, החלטנו לבדוק בשבילכם איפה זול יותר לעשות את הקניות לערב שישי, בשופרסל או במגבול. שלחנו את ויקטור הדר מטעם שוטי העם לבדוק אחת ולתמיד, והתוצאות ברורות. שופרסל ומגבול יקרות באותה המידה. יאמן, אותם מוצרים, אותה עגלה, אותו קנייה, בדיוק אותו מחיר בשתיהם. אז את הקניות הבאות עשו בסופר הפרטי הקרוב לביתכם ותקנו אותם מוצרים במחצית המחיר. Green plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic girl that she bought from a